תודה על ההזמנה וההזדמנות. הפורמט מרתק, באמת. אני היום רוצה לדבר על סינסתזיה. זה מושג שלא הרבה מכירים וכדאי להכיר, כי הוא ממש מדגים את האפשרות של תפיסת מציאות ייחודית, שונה, שיש לה יתרונות רבים שלא נחקרו עדיין. חלק נחקר ב-40 שנה האחרונות שבמהלך פיתוח שיטת פודיה ואבחון וריפוי שפיתחתי. המילה סינסתזיה, אני קודם אפרק את זה ככה להבנה יותר קלה. סינסתזיה זה סין, יחד, ואסתזיס, חושים. זאת אומרת, זה ערבוב חושים. זו תופעה שבה עירוב חושים, גירוי חוש אחד, בעצם גורם לחוויה בחוש אחר, ונוצר מיזוג בין החושים האלה. למשל, שמיעה של צלילים יכולה לגרום לבן אדם שיש לו סינסתזיה לחוש טעם. סינסתזיה אבל זה לא רק חוויה סנסורית, אלא זה בעצם חלון לתפיסת מציאות שונה לגמרי, חוויה של ממדים ועומקים, ממש מאפשר ראייה של הפנימיות של האדם, ומכאן זה מצביע גם על זה שהחושים שלנו הם לא קבועים ומוגבלים כמו שאנחנו נוטים לחשוב. אני חווה סינסתזיה בין הראייה והשמיעה, והחיבור הזה גורם גם לעוד איזשהו אפקט, קודם כל זה יוצר מצב שבו אני צריכה לראות בשביל לשמוע. זאת אומרת, אם בן אדם מדבר אליי עם הגב, אפילו אם הוא קרוב אליי מאוד, אני לא שומעת אותו. אבל אם הוא מדבר עם הפנים אליי והוא יכול להיות מאוד רחוק, אני שומעת. זאת אומרת, אני שומעת ורואה יחד. זה חוש אחד. עכשיו, הסייד אפקט שזה מעורר אצלי גם, זה שאני רואה את הקולות כשאנשים מדברים. אני רואה את הקולות בצבע. החיבוט הזה גורם לזה שאני רואה את התדר הצבעוני של גלי הקול. זאת אומרת, מבחינתי צבע זה צליל נראה, וצליל זה צבע נשמע. אותו דבר, זה גלי קול אצלי מתגלמים בצבע, תמיד. כשמישהו מדבר, הוא בעצם יורק תוך כדי דיבור מעין כדורים, ספרות של צבעים זרחניים שמתפוגגים בהדרגה באוויר, כמו עשן סיגריות. והרבה שנות מחקר בתחום הובילו אותי להבין את הקשר בין סאונד לאנרגיה, להבנה שמילים זה למעשה המוזיקה של הגוף, שהגוף שלנו הוא כלי מוזיקלי לכל דבר, יש לנו תיבות תהודה ומיתרים, וכל מילה שאנחנו אומרים היא ניגון, והניגון הזה מחולל אנרגיה שמשפיעה על כל תחום בחיים שלנו. הדיבור משפיע על המציאות שלנו ממש, ואני לא מתכוונת לפן הרוחני, תודעתי, תחשבו טוב, יהיה טוב, אלא אנרגטית, מה באמת קושר בין תנודות קול לתוצאה פיזית, עד להשפעה על חומר, על הגוף שלנו, על הבריאות, על המציאות כולה. יש מתודה שאולי חלק מכם מכירים שנקראת קימטיקה, למשל, שמדברת על השפעת סאונד על חומר. אולי נתקלתם בניסויים שמראים לוח מתכת, שמפזרים עליו מלח ואורז, ומחברים את הלוח לצלילים בהרצים שונים, והמלח והאורז מסתדרים בכל מיני צורות מעניינות. או את הניסוי של מסארו אמוטו, שמדבר על זה שמים זוכרים ומגיבים לסאונד, או שנעשה ניסוי ברוסיה, שמדבר על זה שניתן להשפיע ממש על ה-DNA שלנו, באמצעות תדרים, צלילים ועברות. גלי הקול רוטטים, והרטט הזה, הדיבור, מייצר אנרגיה, מחולל אנרגיה שמשפיעה על המים והמלח בגוף, ומכאן על כל תא בגוף, כי אנחנו בעצם 90% מלח ומים. אז האנרגיה הזאת שאנחנו מייצרים בכל עברה, ממש אברה קדאברה, כן, ממש משפיעה על המציאות, היא משפיעה, היא בצבעים כמו צבעי הצ'קרות למעשה, והצ'קרות למעשה גם הן בעצם על הספקטרום הקליטה שלנו בין אינפרה אדום לאולטרה סגול, הם למעשה תדרים בצפיפויות שונות, בהרצים שונים, ואני אתן לכם דוגמה, למשל, כשאנשים אומרים את האות ד', היא תמיד תהיה אדומה אצל כולם. אבל ההבדל בין אדם לשני, בין אחד לשני, הוא בגוון. זאת אומרת, אחד יגיד ד' והיא תהיה אדומה בורדו, מאוד כהה, והשני יגיד ד', היא תהיה אדום לייט. מה המשמעות של זה? המשמעות היא שמי שזה אצלו צפוף יותר, בורדו, יש שם יותר אנרגיה בצ'קרה הזאת, ומי שזה לייט, יש פחות אנרגיה. מה זה נותן? זה למעשה מאפשר לנו, גוון זה דבר מדיד, וזה מאפשר לנו מדידה של האנרגיה בכל צ'קרה, בכל רגע נתון.
וזה מה שעושה שיטת קוד, אלא בזה היום זה כבר אלגוריתמים, זה תוכנה שממש מראה בתמונות איך המילים או השם שלנו, למשל שהוא מטריצה קבועה שאנחנו מנגנים מיום הלידה ועד בכלל, איך זה משפיע על הגוף שלנו, איך כל מילה ואיך השם, שוב, יוצר עודף או חוסר אנרגיה בכל צ'קרה, ולמעשה כל העניין הזה של בריאות קשור לתנועת החום בגוף, איפה שחם. לפי חוקים פיזיקליים, חום גורם להתפשטות, קור גורם לקיבוץ, וזה המנגנון של בעצם של המחלה והבריאות של הגוף שלנו, דרך סאונד. ממש מזכיר את הבריאה מתחילתה, זאת אומרת, אלוהים אמר, ויהי אור, ויהי אור. אז איך סינסטזיה יכולה לשפר את החיים שלנו? הנה, בבקשה, זה ממש מציע לנו חלון לעולם שהגבולות שם, בין מדע לרוח, הם בזרימה וניתנים לחוויה בצורה קצת שונה מהתפיסה המציאותית הרגילה.